שלום לכם הצופים בבית. אנחנו נמצאים בימים כל כך מיוחדים, כל כך מרגשים, כל כך נפלאים. ימים שבהם התפילות והתחנונים, בקשת הסליחה, תחושת הימים הנוראים שהנה הם בפתח. בחודש הזה הוא חודש שקיבלנו במתנה. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות כשמו כן הוא. הוא מכונה כחודש הרחמים והסליחות, ולא כחודש התשובה, כי החודש הזה הוא כל כך יפה וכל כך נעים. פגשתי יהודי בשבוע שעבר, הוא שאל אותי שאלה תמימה. כתוב בפרשת השבוע, בנים אתם להשם אלוקיכם. זאת אומרת, הוא אומר לי, כבוד הרב, אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. הוא אבא שלנו. ואני שמעתי שאלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אז אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אבא שלנו או דוד שלנו? כל כך נהניתי מהשאלה והוספתי ואמרתי לו, לא רק אני לדודי ודודי לי, אלא כל רעיון המוסר, כל הגישה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל מופיע בשיר השירים בצורה כל כך יפה, כל כך מרגשת. כל דודי דופק, הקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל ואומר להם, פתחי לי, פתחי לי. כך מעידה כנסת ישראל, אני ישנה וליבי ער. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, מה זאת אומרת אני ישנה וליבי ער? כאשר רואים אדם שוכב ואין לנו מושג שמה הוא ישן או חס ושלום איננו בין החיים, אנחנו בסך הכל מתקרבים, מתאים אוזן אל ליבו ומאזינים האם אנו שומעים את פעימות הלב. אם אנחנו מצליחים לשמוע את פעימות הלב, אנחנו יודעים שהלא הבן אדם הזה חי. אולי הוא ישן, אולי מעולף, אולי מחוסר הכרה, אבל ליבו עובד, הבן אדם חי. אומרת כנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני ישנה. מניין לנו? כי ליבי ער. אמנם אנחנו ישנים מן המצוות, אין הרבה עשייה, אנחנו מתנהלים בעצלתיים, אבל הלב שלנו ער לקדוש ברוך הוא, אנחנו נורא רוצים, מאוד משתוקקים, מאוד מייחלים שיבוא יום, ואנחנו אכן נהיה דבוקים בקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא, שהוא שומע שאנחנו ישנים, אומר שלמה המלך בשיר השירים, כל דודי דופק, פתחי לי, פתחי לי. מה זה פתחי לי, אומרים חכמינו, פתחי לי פתח כחודו של מחט. תעשה צעד קטן, התקדמות מזערית, משהו מצדך, השתדלות קטנה. ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, אפתח לכם פתח כפתחו של עולם. והקדוש ברוך הוא לא מסתפק בנקישות בדלת. הוא קורא להם רעייתי, יונתי, תמתי. הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה שנתקרב אליו. אבל כל הזמן מופיע המילה דודי. מה תאמרו לדודי? חיפשתי את דודי. דודי חמק עבר, כל דודי דופק, אני לדודי. ואז השאלה לא מתעצמת. הקדוש ברוך הוא אבא או שם הדוד? והתשובה היא נפלאה. ההבדל המהותי בין אבא לדוד, אבא מאוד אוהב את הילדים שלו, מחבב אותם, משקיע בהם את כל הנשמה. אהבת אב לבניו זה מושג כרחם אב על בנים, אנחנו אומרים בתפילה בימים הנוראים. אבל אבא, עם כל האהבה, עם כל המסירות, עם כל הרגישות שיש לו לילדים שלו, כשילד עושה מעשה טוב, הוא מקבל עטיפה. הוא מקבל סוכריה, הוא מקבל דבר טוב שיעודד אותו. אבל כאשר ילד עושה דבר לא טוב, כאשר ילד מתנהג לא כמו שצריך, הוא מקבל עונש. זה אצל אבא. אבל דוד, דוד נותן רק דברים טובים. דוד רק מחלק ממתקים. דוד רק נותן לטיפה, רק נשיקות, רק חיבוקים. דוד זו דמות חיובית. דוד לא מעניש. גם אם אחיינו
מרגיז אותו, או לא שומע בקולו, או לא מתנהג כפי שצריך, דוד לעולם לא יעניש. אולי מכאן נבין תשובה לשאלה, שהלא מצד אחד כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם. ומהצד השני, כל דודי דופק, האם הקדוש ברוך הוא אבא או שם הדוד? וזוהי התשובה, במשך כל השנה כולה. לאורך כל ימות השנה, 325 יום, הקדוש ברוך הוא אבא. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נותן לנו עונש כשלא עלינו מתנהגים לא טוב, נותן לטיפה וחיבוק כאשר מתנהגים יפה. 40 יום מתוך 365 הימים, ולכן דווקא אמרתי 325 יום, 40 יום שזה מראש חודש אלול, ועד ליום הגדול, יום הכיפורים, שאולי תכף ניגע בו לעומק קצת, הקדוש ברוך הוא מתנהג כמו דוד, שמרעיף, שנותן, שמשפיע, שמלטף ורק מלטף. זוהי תקופה כל כך יפה, כל כך מיוחדת, כל כך אילאית, שזהו זמן שכל עם ישראל, ביחס לקדוש ברוך הוא, כמו דוד ואחיין. ולכן אלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. דודי דופק, פתחי לי, פתחי לי. הקדוש ברוך הוא כביכול באצטלה של דוד, של המפנק, של המלטף, של הנחמד, של המחייך, של האוהב, ולא של המעניש. שואל רבי ישראל מסלנט, מייסד ומחולל תנועת המוסר, שאלה נפלאה. אנחנו עוברים כל כך הרבה ימים, ימי אלול, רחמים, סליחות, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, ובסופם מגיע יום הכיפורים. וזהו המזמור שאנחנו אומרים. מראש חודש אלול, אומרים מזמור חפזיין בתהילים, ולא בכדי נבחר דווקא המזמור הזה מתוך 150 הפרקים שחיבר דוד המלך, נעים זמירות ישראל. כי במזמור הזה כתוב לדוד השם אורי ואישי. אורי זה ראש השנה, אישי זה יום הכיפורים. ובהמשך, כי יצפנני בסוכו, זה חג הסוכות. שואל רבי ישראל מסלנט, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נכון? מניין לנו שהוא אוהב אותנו? הנה אנחנו אומרים, הבוחר בעמו ישראל באהבה. אוהב עמו ישראל, אהבת אותנו ורצית בנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אם הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, מדוע הוא מחכה עם יום הכיפורים לסוף ה-40 יום? יום מחילת אבונות, יום שכל יהודי יוצא ממנו טהור, זך, נקי. למה לא יכל הקדוש ברוך הוא לתת את יום הכיפורים בתחילתה של תקופה? אנחנו צריכים לעבור חודש שלם של סליחות, יום דין, משפט, עשרת ימי תשובה, ורק לאחר מכן מגיע היום הכל כך נפלא. לא היה יותר טוב אילו היינו מקבלים את יום הכיפורים בתחילתה של תקופה, ויוצאים לתקופת חודש אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, טהורים, נקיים מחטא, מכל רפש, מכל פשע. מדוע דווקא יום מחילת האבונות מגיע בסיומה של תקופה? היה הרבה יותר טוב שזה יגיע בהתחלה. ואז נצא לחודש אלול, נגיע לראש השנה, נקיים, טהורים, ללא שום רבב. כך שואל רבי ישראל מסלנט. והתשובה שהוא עונה היא תשובה מדהימה, תשובה נפלאה, תשובה שפשוט כל מי שקורא את דבריו הקדושים, מבין איך הקדוש ברוך הוא יורד לנבחי הנפש של כל בן אדם. אנחנו אומרים בתפילת ערבית, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. מה זאת אומרת גולל אור מפני חושך? כפי שגוללים ספר תורה, לאט לאט. מדוע הקדוש ברוך הוא גולל את האור מפני החושך ואת החושך מפני האור? כי אם יושב אדם בתאורה, יושב בחדר,
אור הזרקורים מעליו, נורות, יושב עם בני משפחתו, שמח, אוכל, שר. לפתע המפסק נהיה בו קצר, ובבת אחת, ברגע אחד, חושך מוחלט, עלתה. ברגעים הראשונים, כל הסובבים לא רואים שום דבר, עיוורון מוחלט. לוקח כמה רגעים עד שלפתע מתחילים לזהות דמויות. בהמשך יותר כבר מצליחים לראות ממש את כל העצמים בגלל האור שחודר מן החלון. אבל ברגע הראשון שקבע לנו האור והסתרר חושך, כולם בעיוורון מוחלט. אותו הדבר אדם שיושב בחושך מוחלט, צינוק חשוך. ויבוא אדם לפניו עם זרקור, עם אור ענק, וברגע אחד ירעיף עליו את האור, ייקח לאותו אדם שישב בחשיכה מספר רגעים עד שהוא יתעשת, אבל ברגעים הראשונים הוא לא יראה דבר. עיוורון מוחלט. מדוע? למה זה ככה? היה צריך להיות שברגע שיש אור חזק, למרות שזה מתוך החשיכה, פתאום נראה. זהו האדם. האדם איננו בנוי לקיצוניות. אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד כאשר אנחנו הולכים מצד לצד בצורה קוטבית, חדה ומסוכנת. בני האדם, היצורים הכל כך נערכים ומיוחדים, שדרגתם היא מעל דרגת מלאך, צריכים לעבור שינוי אט-אט, להתרגל למצב, לחיות אותו, לנשום אותו, להרגיש אותו, ובכך לבוא איתנים וליהנות מן המצב החדש. אם אתה רוצה להתרגל לחשיכה, אני צריך לאט לאט לנתק אותך מן האור, לא ברגע אחד, לא בבת אחת, משום שאם ברגע תהיה עלתה, לא תראה כלום. אבל אם לאט לאט אני אכבה את האור, לאט לאט אני ארגיל אותך אל החושך, תוכל לשרוד בחושך. כך גם היושב בחשיכה. אם אני רוצה לתת לו אור, לאט לאט, בעדינות, אור חלש, אור יותר חזק, עד שאותו אסיר שישב בצינוק, בחשיכה, בעלתה, גמורה, יוכל להתרגל אל האור. כך עושה איתנו חסד הקדוש ברוך הוא מדי יום. גולל אור מפני חושך. הקדוש ברוך הוא לא ברגע אחד עושה לנו חושך ואור. שקיעת החמה, בין הארבעים, בין השמשות, צאת הכוכבים, חושך מוחלט. אותו דבר בבוקר. לאט לאט, עלות השחר. עדיין האור הוא ממש ממש בלתי נראה. לאחר מכן נץ. לאחר מכן נץ הנראה. ורק לאחר מכן כל העולם כולו מואר. כי זהו האדם. אינו בנוי לשינויים קיצוניים. הוא צריך הכל בהדרגה. ומכאן אומר רבי ישראל מסלנטר עיון נדיר. אתה רוצה שמיד בחלוף חודש אב, או לחילופין אוגוסט, ברגע שייכנס לו חודש אלול, ברגע שכולם יחזרו מהחופשה, מהמנוחה, יהיה יום הכיפורים? כזו קיצוניות? כזו חדות? לא נצליח להנות מן היום הזה. לא נצליח להבין אותו. לא נצליח לחיות אותו, להיערך לו, להיות מוכנים לו. הרי יום הכיפורים מחפר עם הכנה, עם תשובה, עם תחושה, עם כניעה. הלא באותו יום אנחנו דומים למלאכים, מלאכי עליון. כיצד אתה רוצה, יהודי יקר, שביום מן הימים אתה תיפול לתוך יום הכיפורים? לא תדע לנצל אותו. לא תדע להפיק ממנו את המירב. בא הקדוש ברוך הוא ועושה איתך חסד. ראש חודש אלול, ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי, ובעלי המוסר כבר נותנים ראשי תיבות עוד חודשיים ימים קודם, תמוז, זמני תשובה ממשמשים ובאים. חודש אב אלול בא, ואז מגיע חודש אלול,
המקדימים שבעם עוד עושים סליחות בערב יום כיפור קטן, שזה ערב ראש חודש. לאחר מכן בראש חודש אלול מתחילים לתקוע בשופר. אומרים את המזמור חפזיים בתהילים לדוד השם אורי ואישי. יש מנהגים בעם ישראל, בכל עדות המזרח, שנוהגים לפי דעת מרן, שמשכימים לסליחות מראש חודש אלול. מראש חודש אלול, יום יום, בוקר בוקר, קמים לומר סליחות. לאט לאט. 10 ימים, שבוע, 4 ימים לפני ראש השנה, מצטרפים כל עם ישראל לאמירת סליחות. ואז עובר עלינו ראש השנה, יום הדין, תקיעות השופר. ואז אנחנו מעלים בקודש, מגיעים 10 ימי תשובה, פותחים את ארון הקודש יותר, מוסיפים מזמורים יותר, הסליחות מתארכות יותר, ואז מגיע ערב יום הכיפורים. איזו הכנה, מנחה, לפני יום הכיפורים, עם וידוי. ואז, לאחר 40 יום של הכנה נפשית, רגשית, כל יהודי התרגל, בא מוכן, הנה הוא ניצב לו, בליל יום הכיפורים. התפילה המיוחדת והמרגשת מכל, כל נדרי ועשרי, עומדים המוני בית ישראל מכל החוגים והעדות. לא משנה מי, כל מי שהוא יהודי מתקבצים ובאים לבתי הכנסת. בתי הכנסת הומים אדם. בלבוש לבן, מתחילים את התפילה הכל כך מיוחדת, הכל כך מרגשת, אבל כל זה יכול לקרות רק אחרי שישנה הכנה מוקדמת. רק אחרי 40 ימים שבהם התחלנו לעכל, התחלנו להתרגל שהנה יום הקדוש, יום הנורא, יום הכיפורים מגיע. ואז נוכל לומר, בסופו של יום, בנעילה, פתח לנו שער בעת נעילת שער כפנה יום. זהו הרעיון של רבי ישראל מסלנט. אך ברשותכם אני רוצה גם לתת כלים. כיצד נוכל לבוא ליום הכיפורים כאשר איתנו נמצא גם איזשהו כלי שנוכל לעבור את יום הכיפורים בצורה מיוחדת. כדי שנוכל להתבשר, סלחתי כדבריך. רעיון נפלא, מבוסס על סיפור מאוד מאוד מרתק בגמרא. הגמרא מספרת שרבי יהודה הנשיא, המכונה רבי, רבינו הקדוש, יום אחד הולך ברחוב, רצה לעברו עגלה קטנה. העגלה הזו עמדה לפני שחיטה. היא ברחה מהשוחט ורצה אל רבינו הקדוש ומתחבק לו בתוך כנף מעילו והיא בוכה. למור, היא אומרת לו, רבי, תציל אותי, רוצים לשחוט אותי. אומר לה רבינו הקדוש משפט כזה, לכי, כי לכך נוצרת. אני מבין שאת באה אליי ואת רוצה שאני אעזור לך, אבל בשביל זה נוצרת. את בהמה טהורה, תשמחי שיש לך תפקיד בעולם. שוחטים אותך, יאכלו את בשריך לכבוד החג. מספר את הגמרא, מאותו הרגע שרבינו הקדוש אומר את המשפט לכי, כי לכך נוצרת, הגיעו על רבינו הקדוש ייסורים נוראים, כאבי תופת. שנים על גבי שנים רבינו הקדוש סובל ייסורים נוראים. והייסורים הללו מתאר את הגמרא, את הצעקות ואת הכאבים שהיה צועק רבינו הקדוש מתוך הייסורים, מי שמע תיאור מצמרר. הגמרא אומרת ששומר הסוסים, שומר האהובות של רבינו הקדוש, היה יודע שתמיד שנותנים לסוסים אוכל, אז הם צוהלים. אמר לעצמו שומר הסוסים, אני אתן אוכל לסוסים,
כאשר רבינו הקדוש מתחיל לצעוק ומתייסר, כדי שלא כל האזור ישמע, אני מיד ירוץ לאהובה ויתן לסוסים אוכל, ואז הם יצהלו. אז הרע של צהלות הסוסים יטשטש או יחסום את גניחותיו, צעקותיו של רבינו הקדוש. נספר את הגמרא שכך הוא עשה. היה נותן אוכל לסוסים, ולמרות זאת, צעקותיו של רבי היו נשמעות למרחוק, למרות כל צהלת הסוסים. אומרת הגמרא, לא שנה אחת ולא שנתיים ימים. 14 שנה סובל רבינו הקדוש מייסורים נוראים. הכל בגלל שהוא אמר לעגלה שבאה לבכות לו, שבאים לשחוט אותה, לכי, כי לכך נוצרת. שימו לב, מתי הייסורים עוזבים את רבינו הקדוש? מתי רבינו הקדוש מחלים, מבריא, חוזר לעצמו? מספר את הגמרא שכאשר המנקה של הבית מטטה את הבית, היא רואה שם מחברונים קטנים, והיא יוספת אותם ליאה, היא רוצה להטיל אותם החוצה אל הפח. רואה את זה רבינו הקדוש, אומר רבינו הקדוש למנקה, עזבי ורחמיו על כל מעשיו. אומרת הגמרא, ברגע שהוא מוציא את המשפט ורחמיו על כל מעשיו מפיו, מיד נתרפא. 14 שנות ייסורים, 14 שנות כאב, סבל נורא והיום, שבאו לו בגלל לכי כי לכך נוצרת, נעלמו כלא היו בזכות המשפט ורחמיו על כל מעשיו, שהוא מרחם על בריאה קטנה, על יצור קטן. בזה הלכו להם הייסורים. וכך אומרת הגמרא, ייסורים של רבי בשביל מעשה באו ובשביל מעשה הלכו. עומד איש גדול, הגאון רבי חיים שמואלביץ, משגיח דישיבת מיר, מחבר ספר שיחות מוסר, מתבונן בסיפור הכל כך מרגש וכל כך כואב על רבינו הקדוש, ומסיק מסקנה. ואת המסקנה הזו אני רוצה להעביר אליכם. אומר רבי חיים שמואלביץ, רבינו הקדוש, למי הוא אמר לכי כי לכך נוצרת? לאישה? לילדה? לבן אנוש? לעגלה. לכאורה ליצור שלא מבין כל כך. ומה הוא אמר? את האמת. לכי כי לכך נוצרת. אני בטוח גם שרבינו הקדוש אינני יכול לדמיין את זה, אבל לא אמר את זה בזלזול, לכי כי לכך נוצרת. אמר לה בעדינות, הסביר לה, אין לך מה לבוא אליי. זהו התפקיד שלך, לכך נוצרת, לכי. ועל המשפט האמיתי הזה, רק שנאמר בפניה של העגלה, שאותה עגלה הרגישה באותו רגע שהיא צריכה אותו, אולי אצלו היא תראה מפלט. הוא נענש 14 שנה. אומר רב חיים שמואלביץ, 14 שנה, אם נחשב במהירות, אילו 14 ימי כיפור. 14 ימי כיפור חולפים על רבי הקדוש. 14 ואולי 18, אולי 28, סליחה, ימי ראש השנה. 140 ימי תשובה. לא התכפר. 14 ימי כיפור. יום מחילת אבונות. סלחתי כדבריך. והייסורים לא עוזבים את רבינו הקדוש. יתרה מזו, ישנה גמרא מדהימה. הגמרא אומרת שיש מחלוקת בין רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, לחכמים. האם יום הכיפורים עיצומו של יום מכפר? פירושו של דבר, לא צריכים תשובה ומעשים טובים. עצם היום
25 השעות הללו, מכניסת הצום ועד צייתו, מחפר. היום הזה הוא יום מיוחד. הוא יום קדוש, הוא יום נשגב, הוא יום נורא. ועיצומו של יום מחפר, או שעיצומו של יום אינו מחפר. בתוספת תשובה ומעשים טובים. זוהי המחלוקת. חכמים סוברים שיום הכיפורים בנוסף לתשובה ומעשים טובים מחפר. אך עיצומו של יום סתם, יום הכיפורים חולף עליך ללא תשובה, ללא הרהורים, ללא כוונת שינוי, לא מחפר. ואילו רבינו הקדוש סובר, שימו לב, שעיצומו של יום מחפר, ללא תשובה ומעשים טובים. ו14 ימי כיפור חולפים על רבינו הקדוש, ואיסורים לא עוזבים אותו. המחאובים עדיין איתו. מוסיף רב חיים שמואלביץ ואומר, מן הסתם, רבינו הקדוש, למרות שהוא סובר שעיצומו של יום מחפר, ודאי גם עשה תשובה ומעשים טובים, וזה גם לא עוזר. ומה בסך הכל הוא אמר? ולמי הוא אמר? אבל אותו יצור, אותה עגלה, שבאה בוכייה לרבינו הקדוש, והרגישה שאצלו היא יכולה לקבל את החום, את הליטוף, את העזרה, את התמיכה, ולא קיבלה אותו, ונפגעה כביכול, הביאו עליו 14 שנים של איסורים, ולא עזר יום כיפור. מה כן עזר? ורחמיו על כל מעשיו. לרחם על הבריות של הקדוש ברוך הוא, אמר רב חיים, שווה ל14 ימי כיפור של רבי הקדוש. שומעים? איזה כלי מדהים יש לנו לתפוס ולהיאחז בו לקראת יום הכיפורים. לקראת אותו יום נשגב שנעמוד בתפילה ונבקש מחילה, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו עם רשימה ארוכה של אבונות, וכמה נקה על חטא. יש לנו כלי אחד, מדהים, כלי נדיר, כלי שאם נבוא איתו הוא כלי כל כך עוצמתי, שהוא שווה ערך ל14 ימי כיפור של רבינו הקדוש, והכלי הוא ורחמיו על כל מעשיו. ואם על בריות ויצורים קטנטנים, אם על יצורים שאינם מבינים, שאינם רגישים צריכים לרחם, אז על בני אדם, על חבר, על קרובים, על משפחה, על ידידים, על יהודי, לעמוד ולהתחזק בנקודה אחת, שהיא תוביל לנו גם חיים יפים פה בעולם הזה, וגם חיים שלווים בעולם הבא, וגם מחילה שלמה ביום הכיפורים הקרב ובא. רחמיו על כל מעשיו, להיות רגיש לזולת, לחוס על דמו של השני, לכבד את השני, לדעת שדם של יהודי זה אש, זה קודש קודשי, לא להתעסק עם דבר כזה, לרחם על כל בן אדם, לדעת להגיד לכל אחד את הבוקר טוב שלו, להתעניין בו, לחוס עליו, לרחם עליו, לתמוך בו, לעזור לו. עם כלי כזה אפשר להגיע ליום כיפור. שהרי אותו יום כיפורים גדול ונורא מחפר על כל העבירות של בן אדם למקום. על דבר אחד אין יום הכיפורים מחפר. על עבירות שבין אדם לחברו. אפילו משה רבינו, שימו לב, משה רבינו, ממשה ועד משה, לא קם כמשה. מנהיג, מסור, חרוץ, נלחם למען העם, מגן עליהם, למרות שהם עושים דברים לא תמיד שתואמים את רוח הקדוש ברוך הוא, את רוח השכינה, את רוח התורה, תמיד הוא מגן. מנהיג אמיתי, והאיש משה ענב,
נענש בעונש חמור. וכולנו יודעים, משה רבינו, אשר הוביל את העם מיציאת מצרים, לאורך המדבר, עם כל הניסיונות ועל כל המשתמע מכך, לא זוכה להיכנס לארץ הקודש. לא זוכה לראות את הארץ הנחשפת, את ארץ ישראל. הוא לא זוכה. מדוע? אז כולנו יודעים שהוא נענש על חטא מי מריבה. מה היה החטא של מי מריבה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לך דבר אל הסלע, דבר, ויוציא מים. מה עושה משה רבינו? מכה בסלע, ומכה בו פעם נוספת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, יען לא האמנתם בי להקדישני. אני מבקש ממך לדבר, לקדש שם שמיים, לדבר עם סלע, והסלע מוציא מים, ואתה מכה? לא תזכה לראות את ארץ ישראל, עונש חמור, עונש נורא. שואל הר"ן, רבינו ניסים, מגדולי הפוסקים הראשונים, מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא לא סולח? אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, משה רבינו חטא, יען לא האמנתם בי להקדישני, נכון. הוא היכה בסלע ולא דיבר, חטא נורא, אין ויכוח. אבל משה רבינו מבקש סליחה. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אתה הכילות. משה רבינו מתחנן 515 תפילות, מתפלל משה רבינו באותו היום כמניין תפילה. עומד בפני הקדוש ברוך הוא, מעתיר תפילה בדמעות ואומר, ריבונו של עולם, תן לי להיכנס, אני רוצה רק לראות. תן לי להיכנס ולצאת, אומרת הגמרא. ושואלת הגמרא, וכי לאכול מפירייה הוא צריך? לא, לקיים מצוות התלויות בארץ. שמיטה, מעשרות, תרומות. 515 תפילות מתפלל משה רבינו, ולא נענה. על חטא אחד, כך שואל הר"ן, רבינו ניסים. הרי הקדוש ברוך הוא מוכל. הרי זה כל ימי הרחמים והסליחות. לבקש מחילה. מדוע לא נמחה לו האבון? מדוע לא נמחק לו החטא, הפשע? והוא זכה להיכנס לארץ. מדוע הוא נקבר ואין איש יודע את מקום קבורתו עד עצם היום הזה? אומר רבינו ניסים רעיון מדהים, שהוא בהחלט מתקשר לדברים שאנחנו מדברים עליהם כאן ועכשיו, כהכנה, ככלי ליום הגדול והנורא. בואו נזכר קצת מה היה שם. צועד משה רבינו עם המטה בציוויו של הקדוש ברוך הוא לעבר אחד הסלעים. שעל אותו סלע הוא מקבל ציווי, דבר אל הסלע ויוציא מים. באים עם ישראל ואומרים לו, משה, לא, אנחנו לא רוצים מהסלע ההוא, רוצים מהסלע הזה. מה היה צריך לומר להם משה רבינו? תשמעו, עם יקר ונשגב, עם סגולה, בנים אתם להשם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא אמר לי, משם. במקום זה פונה משה רבינו בסגנון מאוד שאולי לא שגרתי כל כך. שמעו נא המורים, המין הסלע הזה נוציא לכם מים? מה זה שמעו נא המורים? מרדנים. משה רבינו מתבטא אל כלל ישראל במילה מאוד פוגעת. שמעו נא המורים, מרדנים. אתם רוצים משם? לא משם, בואו לכאן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו על מה שחטאת כלפיי, על היען לא האמנתם בי להקדישני, אני מוכן לסלוח. תשובה מחפרת על עבירות של בן אדם למקום, אין בעיה. אבל דבר אחד לא נשכח. אתה לכאורה חינית השם לעם שלי. פגעת בבין אדם לחברו. אמרת להם אמורים, מרדנים, ועל חטאים של בין אדם לחברו, אינני יכול לכפר.
אני אבא של כולם. בנים אתם להשם אלוקיכם. אבא יכול לחפר על חטא שעושים לו, על חוצפה, על איציות. אבל שילד אחד פוגע בילד אחר, כאשר שני אחים מתקוטטים, זהו הצער הגדול ביותר של אב שעליו הוא לא יכול לסלוח. זהו כבודו של בנו האחר. זה אומר משה רבינו בתורה לעם ישראל בפרשת ואת חנן. והתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי. אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא לא שמע לתפילותיי? לא בגללי. החשבון שלי האישי, העבירה האישית שהייתה לי בהקעת הסלע, אני הייתי יכול להסתדר איתו. למענכם ולא שמע אליי, משום כבודכם. פגעתי בכלל ישראל, פגעתי בכם. תראו עד כמה רגיש הנושא של בין אדם לחברו. תראו עד כמה רגיש הנושא הזה של דם של יהודי, כבוד של יהודי. אנחנו רואים את זה בכל כך הרבה מקומות בתורה. התורה הקדושה אומרת שכאשר מדובר בבין אדם לחברו, זהו הבסיס. מגיע גר להתגייר, כך מספר את הגמרא, רוצה לחסות תחת כנפי השכינה. הוא רוצה ללמוד תורה, הוא רוצה להתחזק, הוא רוצה לזכות לחיי העולם הבא, להיות חלק מעם סגולה, חלק מעם הנבחר. הוא נכנס לרב. לאיזה רב הוא נכנס? לשמי. אבל אותו גר, אותו גוי שרצה להיות גר, היה קצר רוח. לא היה לו זמן לעשות הרבה הרבה עבודה. לא היה לו כוח ליום לימודים ארוך. הוא נכנס לשמי, הוא אומר לשמי, רבי, אני רוצה להתגייר. אומר לו שמי בשמחה רבה, בוא שב, בוא נתחיל ללמוד. יש לך תרי"ג מצוות. אומר לו, רבי, לא הבנת אותי. אני רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת. תעשה לי משהו כזה חפיף, קצר. תן לי את הכותרת ואני אתקדם מעלה. שמי שידוע היה כקפדן גדול, כמובן, בצורה חיובית, מרים עליו גבות, פותח עליו זוג עיניים ואומר לו, מה? אתה רוצה ללמוד את כל התורה כולה על רגל אחת? צא החוצה. יש ביטוי אחר בגמרא נדיר, דחפו באמת הבניין. תלך מכאן. פה לא באים לעשות צחוק. אתה רוצה ללמוד? תהיה רציני. אתה רוצה להיות יהודי? יש הרבה כללים. אתה הולך להיות עם הנבחר. יוצא אותו גוי בפחי נפש. הוא נבהל. הוא לא חלם שזו תהיה התגובה. הוא אומר, אני אעשה עוד ניסיון אחד. אחד. ניסיון אחד קטן. הוא נכנס לעוד רב, אלא שהרב הזה היה הלל. הלל הייתה לו עבודת השם בסגנון אחר. הוא יושב אצל הלל, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה להתגייר. הלל מחייך אליו ואומר לו, ברוך הבא בצל קורתנו, בוא שב. אבל אז לפני שהוא מתיישב, הוא מבקש את הבקשה שלו, אך בעמידה שאם חס ושלום התגובה תהיה זהה לקודמו, הוא יוכל לברוח. הוא אומר לו, כן הרב, אבל יש לי בקשה. אני רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת, והוא כנראה נסוג אחורה, לא ראיתי, אבל מפחד, מה תהיה התגובה עכשיו? והלל מפתיע אותו. הוא אומר לו, אתה רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת? אין בעיה, שב. אותו גוי היה המום. כן? הרב מוכן ללמד אותי את כל התורה על רגל אחת? אמרו, כן, בוא תשב. הוא מתיישב, מוציא עט, נייר, מתחיל לרשום. קודם כל הוא לומד לכתוב למעלה בסייעת הדשמיה, בעזרת השם. אחד, נקודה. כן, כבוד הרב. אומר לו הלל הזקן, תקשיב טוב. דעלך סני לחברך לא תעביד. בעברית, מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. מה שאתה לא אוהב,
אל תעשה לאחרים. משפט יפה, אומר הגוי. שתיים. אומר לו הלל הזקן, אין שתיים. זהו? סיימנו ללמוד? אומר לו הלל הזקן, כן. ואידך זיל גמור, את ההמשך כבר תלמד לבד. אתה רוצה אישור כניסה ליהדות? אתה רוצה ויזה? יש ויזה אחת. יש אישור אחד, יש בריח תיכון אחד, שרק דרכו תוכל להיות יהודי טוב. ואהבת לרעך כמוך. דהלך סני לחברך לא תעביד, מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. אם את זה יש לך, אם רגישות לבין אדם לחברו יש בך, אם כבוד הזולת יש לך, אתה מסודר. ואידך זיל גמור. אומר לנו הלל הזקן, ולא בחינם מספרת לנו הגמרת הסיפור הזה, כדי שנדע שכך הוא היה מקבל גוי. לא. כדי שנדע שהכניסה ליהדות, שמשפט המפתח, שהכלי הגדול והחזק ביותר, שדרכו נוכל להיות יהודים אמיתיים, שדרכו נוכל לעבור את ראש השנה ויום הכיפורים בצורה הטובה ביותר, זה רגישות לבין אדם לחברו. כבוד הזולת ורחמיו על כל מעשיו. זוהי הדרך, זוהי השוטה, זוהי העוצמה, ורק כך נוכל להצליח.